טוב, אז היי כולם. אני ממש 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 מתרגשת לעלות לפה היום, אז אתם תסלחו לי. אני ג'סיקה מורגיין, מנהלת ובעלים של חווה חינוכית בבקעת הירדן, ואימא לשתי בנות, באמת כמו שאייל אמר, מחאתיות ומעורבות במיוחד, לונה וקסנדרה. הנה קסנדרה שם. הן עומדות וצופות והן מלוות אותנו להפגנות עם בעלי והמשפחה. יצאנו למחאת 2020 כבר בהפגנות הראשונות של העצמאים בתל אביב. מכיוון שהעסק שלי נפתח באמצע 2019, לא הייתי זכאית לאף פיצוי כלכלי מהמדינה. כמו רבים אחרים, עצם היותי אזרחית, משלמת מיסים, משרתת בנאמנות את המדינה, אינו מספיק, בירוקרטית, להצדיק עזרה במשבר הנכפה עלינו. גם העצמאים שכן קיבלו פיצוי כלשהו מהמדינה, נשארו עבודים בשטח, עם חשבונות והלוואות ההולכים ומצטברים, התחייבויות כלכליות אדירות ונושים שלא מפסיקים לדפוק על דלתותיהם. יצאתי גם כדי לייצג קצת את הימין. לא, לא את הימין המשיחי, פנאטי, שדווקא מקבל ייצוג רב גם בתקשורת וגם בממשלה, אלא את הימין הליברלי של פעם, של ז'בוטינסקי ומנחם בגין. הימין הנכחד, אני קוראת לו. סבא שלי, יוסף כהן, נלחם במחתרות מול המנדט הבריטי. בהתחלה הוא נלחם בהגנה, וכשהם לא היו לוחמניים מספיק לטעמו, עבר לאצ"ל, ואחריהם ללח"י. במשך זמן רב לא יכל למצוא עבודה כלל, מכיוון שלא היה לו פנקס אדום בשל השתייכותו למורדים. אך הוא לא ויתר, והפך למוציא עצמאי לאור. בשנותיה הראשונות של המדינה הוא עסק בלתרגם, להדפיס ולשווק עשרות רבות של ספרי מופת המתורגמים לעברית החדשה, שהחלה קורמת אור וגידים באותן שנים. כשהוקם צה"ל, התנדב לשירות, למרות שהיה כבר מבוגר בהרבה מגיל הגיוס. וכשפרצה מלחמת קדש, מבצע סיני, עזב שלושה ילדים קטנים בבית ורץ להגן על המולדת. הוא ידע שחובתו להגן על המדינה ועל משפחתו בגופו. אמא שלי הייתה בת פחות משלוש ביום נפילתו. הסיפור שלי הוא לא חריג, הוא סיפורה של מדינתנו כולה, שמאל וימין, של הישראליות, של הקמתה של מדינה יש מעין, של אלו הנולדו כאן ושל העולים. דמה של הארץ הזו ספוג בדמם של הנופלים, מכל שכבות האוכלוסייה והמגזרים. רק שיש את אלו שלקחו את החיבור היפהפה והמדהים הזאת שהארץ זו מסוגלת ליצור ולהכיל בתוכה, והרסו. שיסעו מגזר אחד באחר, גרמו לקרעים בעם, לקנאה, למלחמות פנימיות והאשמות הדדיות בבגידה וגניבה. גרמו לנו לריב בינינו על פירורי תקציב, בזמן שהם, הם האויב האמיתי הגונב את המדינה מאיתנו. במקום לטפל ולחבר, לבנות פה חברת מופת אמיתית נקייה, הם בגדו בעצם היסודות עליה נבנתה ולשמה נוצרה. תמיד האמנתי שלמדינת ישראל יש תפקיד חשוב, היסטורי, להוות בית ללאום היהודי, אך גם קר פורה לסגסוג ולצמיחה של שאר הלאומים החיים בתוכה. להוות באמת אור והשראה לשאר מדינות העולם. מדינה כזו ששאר אומות העולם יוכלו להסתכל בה וללמוד ממנה. אך היום אין זה כך, היום זה ההפך. וסוף סוף אנחנו מתעוררים כולנו וקוראים פה אחד לכינונה של חברה שכזו. לא יצאנו למחאה בשביל להחליף גנרל אחד במשנהו, או בשביל לבחור שוב ושוב בגורמים שונים בתוך שיטה מושחתת ורקובה. יצאנו לרחובות קודם כל בקריאת די. די לשסות. די לפלג, די ליצירת חברה קרועה.
יצאנו בקריאה לערכים אבסולוטיים שמשום מה נעדרו עד היום, של שוויון, של משטר נקי, של זכויות אזרח. סוף סוף, בפעם הראשונה אולי, אנחנו מרשים לעצמנו לעצום עיניים ולדמיין. לדמיין מדינה אחרת, חברה אחרת, עתיד אחר ובית אחר. ואנחנו לא נוותר עד שנקים פה את הבית הזה. אנחנו לא חייבים את זה רק לעצמנו או לדורות הבאים. אנחנו חייבים את זה לכל אלו שנפלו, שנפגעו בגופם ובנפשם, שנתנו את חייהם ואת דמם עבור כינונה של חברה שכזו, עבור ביתנו. זו הישורת האחרונה והקרב האחרון. אם לא נצליח היום, כבר לא נצליח לעולם. זוהי ההזדמנות האחרונה שלנו לעמוד ולהילחם על כל מה שהדורות הקודמים והדורות הבאים דרשו מאיתנו ודורשים מאיתנו. כישלון שלנו משמעו מותה של המדינה ושל המפעל הציוני כולו. אין לנו ברירה, אסור לנו לוותר, אסור לנו להפסיק ואסור לנו להיכשל. תודה רבה.